So, אוקיי, great. אז זהו, אבל זהו, זה הזמן שבעצם באמת אני חושבת שאנחנו מסתכלים על הבריאות, והרבה פעמים אומרים זה דבר טכני, אבל בריאות היא הרבה יותר מטכניקה. בריאות היא משהו שאנחנו כולנו נולדים, חיים עד סוף הדרך, ויש לה חשיבות מאוד גדולה. לבריאות ולדיפלומטיה של הבריאות יש גם חשיבות בעשיית שלום ומציאת המכנה המשותף שלנו עם כולנו. הבריאות, ואנחנו אנשי הבריאות, מחויבים מצפונית עם המצפן שלנו ללכת נכון, ואני חושבת שזה שם אותנו, את חלקנו לפחות, איתכם במקום של כולנו ברור מה אנחנו צריכים לעשות כדי לעשות שכנות טובה יותר. אז כן, הייתי בארגון הבריאות העולמי, ואני מנסה להעביר את המצגת. איך היא אמורה לזוז? אוקיי. אני הייתי בארגון הבריאות העולמי וראיתי כיצד מדינות חוות ונמצאות במצבי חירום מסוגים שונים, ואחת הדרכים שאת מערכות הבריאות אנחנו מנתחים אותם דרך פונקציות, דרך תהליכים שהן עוברות. חלק מהפונקציות האלה, אתם רואים כאן את 6 הפונקציות של הארגון, שזה משילות ומנהיגות, שזה governance, כוח אדם רפואי, תשתיות ומוצרים רפואיים, מערכות מידע, אספקת שירותים ומימון. כל הנושאים הללו, כל 6 עמודי הליבה של מערכת הבריאות בעזה קרסו קריסה מוחלטת. אין היום אף אחת מעמודי הליבה, מהפונקציות של מערכת הבריאות בעזה, שמטופלת או מטפלת או מסוגלת לתת מענה לכל כך הרבה אנשים. שמענו על הטונות של האשפה, הפסולת ואשפה של האנושות, ביוב שניגר בצורה חופשית, ואיתם כמובן הרבה מאוד זיהומים ומזהמים. אנחנו יודעים גם ששנים רבות של פיתוח ההון האנושי, יש פה בעיה עם המצגת ונראה לי אני אעזוב אותה למנוחה. שנים רבות של פיתוח ההון האנושי הלכו לריק, הלכו לשווא בעזה. שנים רבות של שיתוף פעולה בין מערכת הבריאות הישראלית ושל הרשות הפלסטינית הלכו לעזאזל. הרבה מאוד למדו איתנו, למדנו מהם, הוכשרנו ביחד בבתי החולים. שיפה היה שיבה ושיבה היה שיפה. ככה קראנו לשיבה, קראנו לשיפה צפון. היינו כל כך גאים בזה שאנחנו עובדים אז ממש יד ביד. התשתיות והמוצרים הרפואיים שנכנסים היום לעזה נתקלים באטימות. אטימות רבה ואינם מגיעים למקום. שלא לדבר על זה שיש לנו הרבה מאוד נושאים שתלויים על בנימה. רק בעצם פחות מ-50% מבתי החולים בעזה מתפקדים חלקית. בבתי החולים השונים נמצאים חברים וחברות שלי, רופאים, רופאות, אחים, אחיות, רוקחים, מעט. עובדים ימים כלילות ומתארים לנו בוואטסאפ קבוצתי כל מיני סינדרומים ותחלואות שכבר עברו מן העולם אצלנו בסביבה. מחלות עור נדירות, כל מיני זיהומים בעיניים, אובדן שיער, ילדים. אני רופאת ילדים ותמיד מגיעים אליי הסיפורים של הילדים. מחריד, מזוויע ועצוב ביותר. אותם 1.9 מיליון העקורים שנמצאים בעזה צריכים שירותי בריאות יותר מכל השאר. זה מצב חסר תקדים בעולם שלנו, בעולם שבו אנחנו יודעים שבכל מדינה שצריכה סיוע ובכל אזור שצריך סיוע נותנים אותו. הייתה לי הזכות להיות בסוריה ולתת את השירות מטעם ארגון הבריאות העולמי
לאזורים של המתנגדים. היום ג'ולני הוא זה שהיה אז, איתו ניהלנו את המשא ומתן כדי לעזור להם. ראינו איך אפשר להכניס דרך טורקיה, דרך אזורים שונים מטורקיה, מלבנון, מעיראק, איך הכנסנו את מה שצריך לתת לאנשים שהיו סגורים שם על מנעול ובריח, והצלחנו בסיועה, ואני אומרת את זה, של טורקיה, להוציא 4 מיליון אנשים מסוריה אל טורקיה, ששם הם נמצאים. נושא אחר שהוא ממש בדמי זה הביטחון התזונתי. כ-7,000 צעירים נמצאים היום קטועי גפיים, ומאות אלפים נמצאים במצב ממש של הרעבה. כל אלה צריכים טיפול מאוד מיוחד. המצב של refeeding syndrome, ההזנה מחדש, הוא דבר מאוד מסוכן. אנחנו זוכרים אותו כשציפינו בכליון עיניים לחטופים, ודאגנו כל כך איך הם יגיעו. בואו נדמיין מה קורה לילדים היום שם. בריאות הנפש, נושא עגום. גדלים ילדים במצבים נוראים, ואנחנו רואים איך בריאות הנפש והמחלות הזיהומיות נמצאים באותה הילד, באותה עת, וצריכים את השיקום עכשיו. ולכן בפרסום שאנחנו ממש מוצאים בימים אלה מטעם מתווים וסיד, שיש לי באמת הכבוד דרכם, דיברתי עם הרבה מאוד מהחברים כדי לכתוב את הפרסום הזה, אנחנו רואים שאחד הדברים הכי חשובים לנוע קדימה זה להקים רפואה ראשונית במקום כמו שצריך, ולהתעסק הרבה מאוד בכוח האדם האנושי שמטפל. כרגע אנחנו לא מדברים על בניית מבנים, אלא על בניית התשתית הטיפולית, להציל את החיים כאן ועכשיו. אנחנו צריכים גישה הוליסטית, והגישה הזאת שאני יודעת לנציגה שלי, אמילי, הגישה הזאת שאנחנו קוראים לה Health in All Policies, גישה שבה הבריאות היא הוליסטית, היא בכל, היא נמצאת בכל התחומים. בגישה הזאת אנחנו מציעים לחבור ולבקש שוב מהרשות הפלסטינית לקחת את הפיקוד כמו שצריך על המערכת. למדנו מבוסניה, הייתה לי הזכות להיות השגרירה של הארגון למדינות בלקן מיד אחרי המלחמה, וראינו ולמדנו כמה שיעורים. בוסניה והרצגובינה, מדינה מאוד מופרדת, מאוד מופרדת בין המוסלמים, הקתולים, האורתודוקסים, עם הפרדה ברורה, בלגן שלם. לא היה תאום, לא היה קשר, לא היו דברים שיכלו לקרוא אחד עם השני. למדנו את הלקח שכשקוסובו ב-1999 קיבלה את החסות של האום, כאן התחיל מבצע רב מרכזי, שבו שלטון אחד בסיועה של סרביה, שלטון אחד שקובע את הבריאות, עם ממשל צללים של ארגון הבריאות העולמי, שעזרנו להקים את המערכת במהירות, והדגש היה על רפואה ראשונית. קוסובו עדיין נאנקת תחת תנאים קשים של בנייה מחדש, אבל אין מה להשוות מה קרה ואיך היום כבר מדברים הרבה יותר בין סרביה, קוסובו והשכנים. עוד דבר שעזר לנו אז בנושא הדיפלומטיה של הבריאות נקרא South Eastern European Health Network. זו רשת של מדינות מזרח אירופה, ישראל הצטרפה אליהן אגב, והרשת הזאת היא רשת שתמכה מאוד ועזרה לכל מדינה בתוך הפורמר יוגוסלביה להתארגן ולהיות ביחד. הלקחים שלנו לעזה, הלקח המרכזי שקוסובו מלמדת אותנו שמוסדות קודמים לבניינים, שאת המדיניות צריך להפריד מהמעשה. אני מתעלמת מהשקפים, אז אתם יכולים ליהנות מהם. את המדיניות אנחנו בעצם המדינה צריכה שיהיה לה governing, לקבוע דבר ראשון את המדינה, הוא הגוף המדיני שמנהל, ומבחינת ראות עיניי הצנועה זה הרשות הפלסטינית, Universal Health Coverage, לבנות בשלבים את התהליך הזה לקראת כיסוי אוניברסלי של כל אנשי
הרשות, כולל עזה. כשהכיסוי האוניברסלי הזה ייתן לנו בעצם את כל ההיבטים של הניהול הנכון. ניהול פיננסי וניהול נכון. שמענו על התקציב. התקציב הזה שמהוורלד בנק והאיחוד האירופי הגיע, אושר היום. הוא תקציב לא נדיר. הוא קרה בהרבה מאוד מדינות. זה חלק מפרויקט השיקום שהאו"ם מוביל. וה-UNDP שותף לתוך זה, ובתוך התקציב הזה מאוד חשוב לזכור שאנחנו, חשוב שיהיה לנו חלק. אנחנו שכנים, ובשביל לבנות שכנות טובה, חשוב שיהיה לנו את המוקד הנכון בכל השאר. התהליך עצמו הוא באמת תהליך ממוקד. צריך להתעסק בשירותי הבריאות, בסרוויס דליברי, דיברנו על הגוברננס, לדאוג לכך שהיא תהיה הכשרה נאותה לכוח הרפואי, לא רק רופאים ואחיות, אלא לכולם, גם לעובדי מערכת הבריאות השקופים שנמצאים אצלנו ואנחנו יודעים כמה הם צריכים תמיכה. צריך לתמוך בהם כלכלית, לעזור להם, לא לעזוב את הבתים, לא לעזוב את עזה, לא לעזוב את הרשות, אלא למצוא את הדרך לחיות ולקבל באמת היענות טובה לכך. כך שהתוכנית הגדולה שאנחנו מציעים עם סיד ומתווים היא שבתחילת הדרך, בחצי שנה הראשונה, נתרכז בטיפולי הטראומה מצילי החיים, ולכך יש לנו ממש באמת את המסלולים. הרבה מאוד דגש על חיסונים, על עבודה בווטר, סניטיישן, הייג'ן ופסולת, וגם ביוב וכל השאר, לדאוג לכל הנושאים הללו. הרבה מאוד בעלי חיים, שמענו גם קודם, שמשוטטים, וחוסר האיזון בבריאות אחת. התחום של בריאות אחת הוא תחום שחופן בתוכו את בריאות האדם, בעלי חיים, צומח וסביבה. ה-One Health הזה צריך להיות הדגל שאיתו אנחנו נכנסים, שעזה תיכנס קדימה ותצעד קדימה. אחרי 6 חודשים הראשונים לעבור לשנתיים בתוכנית שבה נוטעים מחדש, אבל טוב יותר, את הרפואה הקהילתית עם טיפול במחלות כרוניות, כולל בריאות הנפש ועם הכשרת צוותים מקיפה. אני ממש מקווה שיתנו לנו, לאזרחים בישראל, למומחים ולמומחות, להיות חלק מזה. הייתי רוצה שניכנס לעזה, ניקח חלק ונעזור. אם נכנסתי לסוריה, עזה זה ממש מעבר לפינה. בין 2 עד 10 חודשים אני מאוד רוצה שתהיה טרנספורמציה, ופה צריך באמת ויז'ן, פה צריך חוק בריאות ממלכתי כמו שצריך, מאוזן, שאינו נתמך על תורמים. כל מה שנתמך על תרומות ועל כוחות אחרים מוליך אותנו לשום מקום בסופו של דבר. אז בסוף בריאות היא הדרך לשלום. Health and peace. זה מה שמוביל אותנו ביחד, ולכן אני מסיימת בקריאה של תהיו בריאים ותעשו יחד, נעשה ביחד שלום, כי חלון ההזדמנויות הזה, עם הבחירות שלנו, עם הבחירות שם, עם המנהיגות שעומדת לנו בפתח, עם המנהיגות שלנו שנמצאת תמיד לדחוף קדימה, אנחנו כמעט שם. בבקשה, נהיה כולנו בריאים. תודה.